אם היית אליי חוזרת בשביל שנתחיל מחדש. סך הכל היה לך פה טוב וגם לי היה דבש. רציתי לדבר איתך, רציתי ממש. יפה שלי תביני זה לא עוזר, כתבתי כבר 2000 סרט על סרטון, וכמה עוד הפסקנו תשאר בלילות שהיה קשה לך לישון. הסרט לא אומרת שלום, אין לי מה לחזור, אין לי מה לנסות. הכל אצלנו כבר מעט ורק נשאר לחסות. שרצינו בסוף משניסינו להיות את כל הכישלון הזה, כל התהיות. אלוהים, כמה טעויות. קצת קשה לי לחשוב מה את עושה בלעדיי. אני נסעתי את המכתוב הזה מעליי. אני תאהבה את חיי. שעות לבוא בחברה הזו, אני הפכתי את הכאב הזה לעוד מחזה. אני חייב להתאפס, לחזור להיות כזה שמכין שרשרות מצד הכל בחזה. והכל טוב, שום מאוד אבל אני לא זוכר אחרי היום. לא רוצה להיאבק, לא רוצה לחזור, לא רוצה להתקע, לא רוצה לזכור. אבל רק אני הייתי הדבר שלך שהצליחה, שולח לבמה בסוף של השיחה. היית קופלת לרצפה שלי מכל איכה, ושנת על הלב שלי בכל צריכה. ולמצב אני בצד הזה של המיטה, רוצה להתעורר רק איתך. ולפלסטרים מהצליטה, ולפלסטרים מהצליטה. שוב לא מחבקת כמעט ענית, בי לרגע ראיתי אחר. אם הייתי יודע שאת אנית וקרבת בך, מיד מתאהבת אותי עוזרת. אם רק היית נשארת הייתי עושה אותך מאושרת. אושרי כהן והראל סקאט. כמה עוד אפשר לקרוא למה שיש בינינו אהבה?
אפשר, צריך פה מיד. כמה אפשר, כמו למה שיש בינינו אהבה. משהו ממני ילך איתך בכל מקום, אליו תלכי, וכמו ענן גובר הוא יבכה איתך, גם כשאת כבר תחייכי. אז אם את מרגישה אהבה היא לא חולשה, למה שתקחי לך משהו ממני? אני בך אשאר, שאני לא מוותר. תברך כולי. תל אביב אפשר לראות את הידיים שלכם! כל הציפורים ששלחתי לדרכם שבות לצלוני והחזיקו אותה, אותה צעקה שראתה משתיקתי, שבה אין אוזניים תציל אותי. ילדים בא לכם לעוף? הלא שבוע בא לכם לעוף? כשאני למעלה משתלט עליי כישוב, והרוח מספר שאני יכול לעוף, להניף את הידיים, לעצור את השעון, להרגיש את הכנפיים בדיוק. אז אני יכול לעוף, זה עושה לי בגוף, הרגשה של קסמים נעימים, מציבה בשמיים. אני יכול לעוף, יומיים, לצוף, שום מקום, אנחנו אומר לך שאני מתעורר קשה, אבל בסך הכל בנהנה, לא צריך יותר מדי. בחיי שאני מתעורר. הראל סקאטי, אבי אברום. כל השירים עלייך ואת מתעלמת, את גרובה אם את ראית אותנו לבינתיים. כבר שנתיים שהלב שלי אין בית, ולך זה לא שורף, תגידי את נורמלית. אני אוכל את עצמי הלב שזה נגמר בינינו, אין אותנו יותר.
אל המילה והיא מתחילה. שוב אני שותק, שוב אני מנתק, שוב היא מתקשרת ושוב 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 בוכה. שבי שנייה בשקט, תני לי לדבר, את פשוט צועקת וזה לא עוזר. מה נהיה ממך? בואי תגידי איך, בא לי שתלך, תלך, תלך, תלך. מה תגידי לי? זהו השתגעת, העולם דפוק, ברגע נשאר או שגם נשבר. אל תגידי לי שנהיינו, כי היינו פעמים בגדול, לכולם את מספרת שטעינו, לפעמים למה כל העלות לא נדמת שיעבור, לבוא איתי לסיפור בעולות, ותוספי לזה כמה חדות, פה ושם. את הסוואטשרט על המותן, תנו לי אני קושרת את הסוואטשרט על המותן, תנו לי אני קושרת את הסוואטשרט על המותן, תנו לי פסטיגל אתם מרים? לא שומעת? קצת מאוחר, וזה לא אני, זה לא בשבילי. שותות קצת מכוער, וזה לא אני, זה לא בשבילי. פחות אחד, יותר נחמד, לחזור לבד הביתה. זה לא מסובך, רק אל תשלח לי הודעות בלילה. אל תבקש ממני שוב סליחה, וזה מה יש שיהיה בהצלחה. מה שלא יהיה אני כבר לא שלך. She
איך הגעת לפה? כולם יודעות אני רקסי, אין לי עצור אני ברקסי לא, קילה, קיבל בילה, אני אין לי אקסי בולי בולי אלף סנאי סנפים לחוי אז רק תגיד מה נהיה כבר עשית מדורת עולי לסורף עושה תמיד עדיין למי שמסתכל תשמור על הידיים אתה קצת מתבלבל לשמוע את כולם שרים ביחד איתי חזק, let's go! תמיד עם סוללה, תכתוב לי מגילה עם משהו מיוחד אתה רגילה כולם מחכים אני עקבתי את הטוב כי דיבה אמיתית היא לא נכנסת מאחור כל יצירנית לא את תבואי בשחור תגיד לי את הרוע פרובוקטיבית אגרסיבית אז תגידי לו מספר שקמה על הבוקר חבורה שחורה אל תלמדו אותי תרגילים אני נולדתי ככה אשכרה והיום וכולם יודעים לא, קילה ארצה, זה חזר 052, 538, 164 בסיף גם 8 בטח לא מספיק עכשיו להתקשר אופס, הבאתי לו מספר יצאתי עם שיניים חשופות לא לכן, תביא אל הפריות לא לכן, זמנים לראות הקבלה לא לכן, כל העיניים עליי ואיך אני לא אוהבת מסממות שובר וכמה שישימו לי גבולות עוזר כל מה שעושים אני עושה אחרת 164 בסיף גם 8 כל היום אני בכל מקום נגעי לשם מה אתה לא רוצה לחלום אני רוצה לטעום בסיף גם 8 הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר אופס, הבאתי לו מספר 508 אתם למדו אותי תרגילים אני נולדתי ככה אשכרה והיום פה כולם יודעים כולם מססים את האור מה הקטע לזק זה חוזר בוקר עם הלוק שלה ביוקר לא בודק את המחיר אני אנה זק, נורה קירי I got the
תודה רבה. אנחנו מאוד מתרגשים שחזרנו להופיע, אבל השגרה עדיין לא חזרנו. גלי וזיוי ברמן, התאורנים שלנו, מלווים אותנו כבר שנים ומאירים אותנו באור הענק שלהם כחלק ממשפחת הפסטיגל. אבל יותר מ-400 ימים הם רחוקים מאיתנו, חסרים לנו ואנחנו ממש מתגעגעים אליהם. גם בימים כאלה אנחנו לא שוכחים את החטופים, וכמובן את חיילי צה"ל וכוחות הביטחון המדהימים ששומרים עלינו ומגנים עלינו. אנחנו מקווים שבקרוב כולם יחזרו הביתה ונוכל לחבק אותם, לשיר איתם ולחלום על ימים טובים ושקטים. אמן. Tell